עסקת החטופים, השאלה שלא נשאלה. שלום מאזינים יקרים, שמי איש החתולים, והיום ברצוני לדבר איתכם על מה שאמורה להיות, לפחות לעניות דעתי, השאלה החשובה והאקוטית ביותר. זאת שאמורה להעסיק את מחשבתו של כל אדם במדינה, וזאת בלי קשר לקבוצה ולמגזר ממנו הוא בא. וזאת השאלה שאני אפרט עתה. מה גובר על מה? האם חיי החטופים בעזה עולים בחשיבותם על הצורך של מנהיגי המדינה לרדוף אחרי 1. סיסמאות פוליטיות נבובות בסגנון של הניצחון המוחלט, 2. ערכים פוליטיים ודתיים ראויים וחשובים כשלעצמם, כמו לדוגמה ערך גאולת האדמה, 3. שיקולים של כבוד לאומי שתכליתם לא לאפשר לרב המרצחים יחי סינואר לצאת מתוך המחילה בה הוא הסתתר במשך 9 חודשים האחרונים, ואז לעלות על אחד מהררי החורבות המורכבות מבתיהם, רכושם, חלומותיהם ואפילו קופותיהם המרכיבות של 40,000 מאחיו העזתים, אלה שקיפחו את חייהם על מזבח מעשיו הקדושים ולהצהיר על ניצחון אלוהי. או שמא גם ערך חיי האדם כערך הקדוש ביותר למדינה, או לפחות כמו שהובן ויושם בחרדת קודש במשך כל שנות קיומה, איבד ממעמדו ונהפך לאות אחד מהשיקולים על סדר היום. שיקולים אותם קונים ומוכרים בנזיד עדשים של מסדרונות פוליטיים צדדיים ואפלוליים. ועכשיו בלי ברבורים מיותרים, איש החתולים מבקש להשתמש בתור נקודת התייחסות בדברים שפרסם כבוד הרב שמואל אליהו מרבני הציונות הדתית, וזאת במסגרת סרטון קצר שהוא העלה לערוץ יוטיוב תחת הכותרת איך לשחרר שבויים, הרב שמואל אליהו, הלכה יומית, ב' בתמוז תשפ"ד. במסגרת אותו סרטון כבוד הרב אמר, תחילת ציטוט: איך משחררים חטופים? התורה אומרת בצורה ברורה, כשבא מלך ארד, נלחם בישראל ואיש ממנו שבי, חכמינו אמרו שמך אחד. מה עשה ישראל? נדר נדר ואמר, ריבונו של עולם, תיתן את העם הזה בידי, והחרמתי את עריהם. אנחנו נקטוש אותם, נמחוק אותם לגמרי. סוף ציטוט. מן הראוי לציין שמילים אלו נלקחו מהמקורות. תחילת ציטוט: וידר ישראל כדר ליובה ויאמר, אם ניתן תיתן את העם הזה בידי, והחרמתי את עריהם. במדבר פרק כ"א. לפני שנתקדם ברצוני לנסח את מהות דבריו של כבוד הרב, לפחות באופן שאני מפרש אותם, וזאת בצורה יותר ברורה ונהירה. מה עושים כשחמאס חוטף לנו כל כך הרבה אזרחים? לא טורחים להחזיר אותם באמצעות כל מיני עסקאות של שבויים תמורת הפסקת אש ומחבלים, אלא כובשים מחדש את עזה ומתיישבים בחזרה בכפר דרום ונווה דקלים. והיה ויתאפשר להחזיר על הדרך איזה 2 או 3 חטופים באמצעות מבצע צבאי, אז זה בסדר, נחזיר. אבל המשימה של הצלת חיים של 124 החטופים הישראלים היא בסופו של דבר משנית בחשיבותה. ועכשיו כאשר כולנו מבינים את המקורות האידיאולוגיים, הדתיים והפוליטיים שמשפיעים על מה שאמורה להיות לכאורה שאלה פשוטה ביותר, פיקוח נפש תוך שבת, מלבד שיקולים ביטחוניים מהותיים שעוסקים בעניין החשוב של לא תפדה דמים בדמים, ואשר אותם רשאים לקבוע רק גורמי הביטחון המוסמכים, חיי החטופים תמיד אבל תמיד קודמים. איש החתולים מבקש להשתמש בעקרונות המוסריים הבסיסיים שעומדים בבסיס דבריו של כבוד הרב שמואל אליהו, על מנת לחקור את שאלת גורל החטופים מזווית אחרת, כזאת שלדעתו לא זכתה להתייחסות כלל במסגרת הדו-שיח המתנהל חדשות לבקרים בערוצי החדשות ובמדיה החברתית. והרי לפניכם ולשיפוטכם. מעבר לשאלה הספציפית של מה לעשות עם בעיית החטופים, שכן זאת שאלה אשר התשובה אליה כבר פחות או יותר נסללה, אם ביבי המלך
יבחר לקבל את דעתם של אנשי הביטחון ויציע ליחיא סנוואר הפסקת אש אמיתית, בלי טריקים ובלי שטיקים, אז בסבירות גבוהה יחיא סנוואר יסכים לעסקה, וכל החטופים יוכלו לשוב חזרה, מי לביתם ומי לקברם. וזאת מן הטעם הפשוט שאפשר להקיט אל יחיא סנוואר הרבה דברים רעים, אבל טיפש הוא לא, והוא יודע שמצד אחד החטופים הם הערבות היחידה לחיי משטרו, ולכן הוא יסכים להחליף אותם אך ורק בעבור ערבות אמינה אחרת לחיי משטר זה, אבל מצד השני, עם כל יום שעובר, מניין החטופים החיים הולך ופוחת, ולכן, מלבד האובדן הערך בנושא של שחרור מחבלים, עם ערימה של גופות חטופים אי אפשר לבנות מגן אנושי. אבל אם ביבי המלך יבחר לתחזק שוב את קואליציית הימין על מלא, על חשבון דמם של החטופים, אז במקרה הזה אולי צה"ל יצליח ברבות השנים ללקט מכל מיני מחילות ומרתפים נסתרים את השלדים היבשים של לפחות חלק מהחטופים. אך שוב כאמור, מעבר לשאלה הזאת, יש שאלה נוספת שלפחות לשיטתו של איש החתולים היא חשובה לא פחות, והיא שאלת התהום האידיאולוגית הרבה שהתגלתה בין רבני ומנהיגי הציונות הדתית שכבוד הרב שמואל אליהו מייצגה, לבין הציבור החילוני. תהום שאם תיפאר לחלוטין, אז כל הקרע החברתי שנוצר כתוצאה מהמהפכה המשפטית יישאר בראי ההיסטוריה כהערת שוליים קטנטנה, זאת שרק בישרה את בואה של הקריאה הגדולה. וזאת התהום בתמציתה. לשיטתו של הציבור החילוני, הערך הקדוש ביותר שהופך חומה לאומה זה ערך חיי האדם, כמו שהוא בא לידי ביטוי בכך שהאינדיבידואל משרת בצבא ואפילו מחרף את נפשו כדי להגן על המדינה, ובתמורה המדינה עושה ככל העולה על כוחה לערוב ולהגן על חיי אזרחיה, אפילו כאשר הם מחוץ למדינה, ועל אחד כמה וכמה כאשר הם בידיהם של האויב אשר חטף אותם רק משום היותם אזרחי המדינה. אך בניגוד אליהם, לשיטתם של רבני הציונות הדתית, ערך חיי האדם הוא ערך משני בחשיבותו, כזה שנעקף ומיושם רק בתנאי שהדבר לא משבש ערכים יותר חשובים, כמו לדוגמה גאולת האדמה וצרכים קואליציוניים נוספים. או במילים יותר פשוטות, בשעה שהציבור החילוני שם את חייהם של האנשים לפני כל שיקול פוליטי, אידיאולוגי או דתי אחר, אנשי הציונות הדתית, וכמותם גם הפלגים היותר בהמיים ומוסתים של הימין החילוני, מרשים לעצמם להעמיד את הצרכים הפוליטיים, האידיאולוגיים והדתיים של עצמם מעל דמם של האחרים. דבר זה הוא מעשה נבלה מהסוג שאם חס וחלילה יעלה בחייהם של החטופים, לא יהיה לו כל תיקון ומחילה, שכן אז הציבור החילוני יחווה על בשרו, תרתי משמע, את העובדה שבעיני אחיו המתיישבים בשטחים, אדם שלו ושל בני משפחתו הם חשובים, אבל יש דברים יותר חשובים, ולכן לא יהיה לו, לציבור החילוני, כל מנוס מאשר לשאול את עצמו את השאלה הנוראה הבאה. אם את החיים של החילונים שנחטפו לעזה מותר להפקיר רק בשל צרכים פוליטיים ודתיים כאלה ואחרים, אז למה שאנחנו החילונים נסכים לסכן את חיינו ואת חיי ילדינו במטרה להגן על ההתנחלויות המבודדות בשטחים, להגן על אותם יישובים שבתכלית קיומם אנחנו לחלוטין לא מאמינים, וזאת אך ורק בשם ערך שמירה על חייהם של כמה עשרות מתנחלים אשר בחרו בצורה מודעת ומכוונת מטרה להקים את ביתם ולגדל את ילדיהם הקטנים עמוק עמוק בתוך לועם מחודד הניבים של האויבים הערבים.